איזה כיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום עשיתי לכם לוק איפור שלם מהפלטה הזו שקיבלתי בדואר. בעצם הזמנתי אותה מאתר ביוטי ביי ולקח לה ים של זמן להגיע, ואני ככה מאוד התרגשתי לקבל אותה, כי שמעתי המלצות שהצבעים באמת מאוד פיגמנטים, וכמו שאפשר באמת לראות הם מאוד פיגמנטים, פלטה יפהפייה. אז כן, את הפלטה הזאת אי אפשר להשיג כבר בביוטי ביי, אבל אפשר להשיג אותה באתר הרשמי שהוא כן שולח לישראל. הפלטה עולה בסך הכל $25, משהו כזה, ואני חייבת לציין שהגודל הקטן של הפלטות מספיק, אין צורך להזמין את הגדול, זה באמת סלליות יפהפיות. אני רק למען ההדגמה אראה לכם את הפיגמנט המטורף של הצבעים האלה. פשוט יפהפה, ואני מתה לעשות כבר לוק עם הגוון הזה והזה, אבל אני עוד אעשה את זה בהמשך. אני חייבת לציין שהשתמשתי בכמה מהמוצרים שיחזבו אותי בסרטון מומלצים ומאכזבים, אז באמת זה היה ככה ההתנסות שלי איתם, ולאחר מכן החלטתי שאני די מוכזבת מהם ולא המלצתי עליהם, אבל הם כן מופיעים בסרטון הזה. אז כן, בלי יותר מדי הקדמות, אם בא לכם לראות איך יצרתי את המראה היפהפה הזה בעיניי, אז אני אשמח שתמשיכו לצפות. כבסיס לאיפור אני מניחה פריימר של טוני מולי בצורת ביצה מזהב, הוא באמת דואג להחליק לי את כל הפנים ואת כל הנקבוביות. כבסיס לצלליות אני משתמשת בקונסילר Age Rewind של מייבלין בגוון לייט. ואני מתחילה עם העיניים עם הפלטה דה סהרן by Juvia's. ואני מתחילה עם צללית מעבר בשקע העין. לאחר מכן אני לוקחת צללית קצת יותר כתומה וגם אותה מטשטשת לשקע העין. אני ממשיכה לצללית קצת שימרית בגוון ורוד ואני מניחה אותה על כל גלגל העין. ואני לוקחת צללית קצת יותר בהירה ותופחת אותה מעל. ולאחר מכן אני לוקחת צללית ורודה ומתרכזת איתה בזווית החיצונית של העין. אני לוקחת את הגוון הכי בהיר בפלטה ומניחה אותו בעצם הגבה וכנקודת אור בזווית הפנימית של העין. ועכשיו אני פשוט מנקה את כל השאריות מתחת לעיניים ואני עוברת למייקאפ. למייקאפ אני משתמשת במייקאפ של פלור מר, זה המייקאפ HD בגוון 11. בקונסילר אני משתמשת בקונסילר של ג'ייד, זה בגוון מספר 16 אייבורי ואני עושה איתו הערות. עכשיו אני לוקחת הצללה של ביוטי קר, זה עיפרון מספר 401 ואני עושה איתו הצללות. וכמובן שאני מטשטשת את הכל עם הספוגית. אני ממשיכה לקיבוע הערות עם הפודרה המינרלית של חברת מק בגוון לייט ואני עושה את שיטת האפייה. אני לוקחת ברונזר של חברת פלור מר בגוון מספר 07 ואני מניחה אותו על כל צידי הפנים. לסומק אני משתמשת בצ'יקי ברונז של מק ומניחה אותו על תפוחי הלחיים.
אני חוזרת לתיחום תחתון, ואני לוקחת את אותה צללית שהתחלתי איתה, צללית מעבר, ומטשטשת אותה לעפף התחתון. ולאחר מכן לוקחת את הגוון הכתום יותר, וגם אותו מטשטשת אל העפף התחתון. עכשיו אני לוקחת את הצללית הכהה ביותר בפלטה, זה צללית שחורה. ומה שאני עושה, אני תוחמת איתה את קו המים, את קו הריסים, כמה שיותר צמוד לקו הריסים. זה לא איילנר, ולא צריך ליצור איזושהי זווית שיוצאת, פשוט לתחום את קו הריסים. עכשיו אני לוקחת מברשת ומעיפה איתה את כל השאריות של הפודרה. אני לוקחת שימר של חברת Does of Colors ומניחה אותו באזורים הכי גבוהים של הפנים. אני עוברת לגבות שלי עם ג'ל של אנסטסיה בגוון דארק בראון. ועכשיו אני לוקחת עיפרון של אסנס ומניחה אותו בקו המים. במסקרה אני משתמשת בגרנדיוז אקסטרים של אנקום. את השפתיים שלי אני תוחמת עם עיפרון 201 של פלורמר. ולסיום אני מניחה אודם של פלורמר בגוון מספר 1. אז כן, זה הלוק הסופי שלי ואני שמחה שנשארתם איתי עד עכשיו. אם נהניתם מהמדריך הזה, אני אשמח שתשאירו לו לייק ותירשמו לערוץ שלי או בתמונה שנמצאת לידי או בכפתור האדום שנמצא למטה ונקרא סאבסקרייב או יירשם לערוץ. תודה שצפיתם וניפגש בסרטון הבא. ביי!